טוב, אנחנו נמצאים ערב שובבים. פרשת שמות מתחיל ימי השובבים, שהם ימים מאוד מאוד מסוגלים, בפרט בעניין שמירת הברית. ולמה? ומדוע? מאחר ואנחנו רואים איפה עם ישראל התחיל, החל הדרדור של עם ישראל. כאשר סוף ספר בראשית, בסוף פרשת ויחי, התורה מפרסמת ומספרת על מות יוסף. ויאמר יוסף אל אחיו, אנוכי מת, ואלוקים פקוד יפקוד אתכם, ואלה אתכם מן הארץ הזאת, אל הארץ אשר נשבע לאברהם, ליצחק וליעקב. תדעו לכם, ההבטחה של ברית בין הבתרים היא מובטחת וישימה. ולמעשה הגלגול מתחיל. וישבה יוסף את בני ישראל למור, פקוד יפקוד אלוקים אתכם, ומה? וליתם את עצמותיי מזה איתכם. אני צריך להיקבר בארץ ישראל, כמו שאבא השתוקק להתקבר בארץ ישראל, גם אני. ואז וימות יוסף בן 110 שנים, ויחנתו אותו, וישם בארון במצרים, ואז התורה פותחת את ספר שמות. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים. את יעקב איש וביתו באו, יסוד אחד, יעקב אבינו לפני שהוריד את בניו לארץ מצרים שהיא שולטת בה, מם שערי תומה, נון שערי תומה, 50 שערי תומה, יעקב אבינו דואג שאת וביתו איש וביתו באו, שכל הילדים שלו היו נשואים. מדוע? שמצרים הייתה שטופת זימה, ואומר המדרש אינו דומה, הגמרא אומרת אינו דומה שמי שיש לו פת וסלו, לכן דאג יעקב אבינו שאיש וביתו באו, כולם יבואו נשואים. אבל מה? התורה אומרת דבר שהוא בסיס לעם ישראל. מתי התחיל הגזרות של פרעה? כתוב, אומרת התורה, וימות יוסף וימות יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא. זה פסוק ו', פסוק ז', ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד ותמלא הארץ אותם. ואז מה התורה מספרת בפסוק ח', קורה משהו, ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. וכבר שני פירושים, מאן דאמר אומר מלך חדש ממש, ומאן דאמר אחד אומר שאותו פרעה רק נשתנו גזרותיו. ואז מה המלך הזה אומר? ויאמר אל עמו, הנה העם בני ישראל רב ועצום ממנו, אבל נתחכמה לו. למה? והיה פן תקרן המלחמה ונוסף גם הוא על שוננו ונלחם בנו ועלה מן הארץ. מורי ורבותיי, אז תגידו לי, בשביל מה צריך להיות דרשן? כל אחד יכול לפתח את החומש ושומו שמיים, איזה חידושים עצומים, איזה פלא עצום. וזה מה שאנחנו עושים כעת. קוראים את הפסוקים ורואים שתחילת הגלות האמיתית של עם ישראל, הקשה של עם ישראל, מתי הייתה? וימות מלך, וימות יוסף, וכל אחד וכל הדור ההוא. מה קרה? ההידרדרות של עם ישראל התחילה ככה. כשיעקב אבינו היה חי, אז כשהמצרים היו רואים יהודי בחוץ, היו אומרים, זה בן יעקב, זה הבן של ישראל. כשיעקב אבינו נפטר ונשאר רק יוסף, כשהיהודי היה עובר ברחוב, היו מצביעים עליו, היו אומרים לו, זה אח של יוסף, זה אור לגויים, הוא אח של יוסף, עדיין שומר את השושלת, עדיין שומר את הגחלת. עם ישראל היו בדרגת צדקות וחסידות מסוימת, אבל וימות יוסף וכל אחד וכל הדור, אומרת הגמרא, שכל השבטים מתו. לאחר שכל הדור ההוא של שבטי קה מתו, אז החלה ההידרדרות של עם ישראל. ועם ישראל, ברגע שהוא מידרדר ומתמע בין הגויים ורוצה להיות ככל הגויים עם ישראל, אז מה קורה במצרים? ויקום מלך חדש על מצרים. ואז המלך הזה אומר, וואלה, היהודים האלה, אנחנו צריכים לחשוש מהם. והיה כי תקרן המלחמה ונלחם גם הוא על שוננו. גם הוא יהיה בין השונים שלנו. למה? מה קרה? מה קרה ממות יוסף
ולכאן, כל זמן שיוסף היה עם ישראל בגאון, שמרו תורת ישראל, שמרו גרחל את ישראל, שלא שינו שמם, שלא שינו לשונם, שלא שינו מלבושם, ולא נטמעו בעריות. אבל כשיוסף מת מן העולם, חלה התדרדרות, חלה התמעות של עם ישראל במצרים, ולכן, אם עם ישראל ככל הגויים, הם כבר לא נר לגויים, אז הם מסוכנים מאוד. והיה כי תקרן המלחמה, ונלחם בנו ועלה מן הארץ. לכן מורה ורבותה, אנחנו צריכים לדעת שככל שאנחנו נבליט את היהדות שלנו, ככל שאנחנו נהיה גאים ביהדות שלנו, אכן כן, נהיה אור לגויים. וככל שנרצה להידמות ולהתחנכן ולהתחנף לגויים, אז הגויים אמרו, זה מסע, זה מפחיד היהודי הזה. ונוסף גם הוא על שננו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ. לכן היא רצון שהקדוש ברוך הוא באמת יזכנו לראות איך שאנחנו שומרים את הגחלת היהודית האמיתית שלנו, מבחינת יוסף הצדיק, ואבות הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, אמן. חזק רבי חנן וקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפיכך באנו תורת זאת שנאמר.